קוראים לי אסתר חודדי, יש לי 9 ילדים, 3 נולדו בחוץ לארץ, 6 נולדו פה בירוחם בסורוקה. אני הייתי בת 7 שיצאנו לטהרן. אז טהרן אני, לא היה לי אבא, ואמא שלי הייתה צעירה עם 3 ילדים. היה הכל, היה חופשי, היה טוב, אז שהיינו, היה מלך שלא היה מפריע ליהודים. הוא דווקא אהב את היהודים, תמיד היה שולח שליחים לבית הכנסת של היהודים. היה אומר, כי עד שאני חי, אתם תצאו עם הרכוש שלכם. אל תישארו עד שיהיה משהו שלא תוכלו לצאת בכלל. הייתה עוד שפה שדיברתם, חוץ מפרסית? כן, היה חומסרי. שזה? זה שפה אחרת, שהיינו מדברים עם אמא, עם הגדולים. אז איך הכרת את בעליך? שהוא היה משפחה שלנו. אז אח שלו בא, ביקש מאמא שלי. אמא שלי אמרה, לא, היא קטנה, לא עכשיו, לא זה, לא זה. אז בסוף הסתדרו שהיינו ביחד. עד גיל 14, עד גיל 15 התחתן. עלינו לארץ, יש שם סוכנות. הלכנו לסוכנות, נרשמנו, עושים כל מיני בדיקות, כל מיני דברים. לקח איזה כמה חודשים, עד שאמרו לנו, כן, תעשו פספורט, תעשו זה, את זה. ואיזה יום, אמרו לנו איזה יום, תהיו מוכנים לבוא ניקח אתכם. לקחו אותנו עד לוד, אז שם באו, מדברים בפרסית, מי יודע עברית. באו, דיברו וזה, אחר כך במשפחה וזה, אז אחד פרסי אמר שלפני שבועיים הגיעה איזו משפחת חודדי. אז בדיוק עד בעלי תפס אותו ואומר, זה אח שלי, אני רוצה להיות איפה שהוא. אז ישר הזמינו מונית, שמו אותנו הגיעה. היינו גרים במרכז, בשלושה בלוקים האמצעיים. גרנו באמצע 9 שנים, היינו גר שם. אז היה לי, נולדו לי ילדים, וזה היה מקום קטן. כמה ילדים עוד נולדו? בישראל 6. הוא עשה צבא בארץ? הוא עשה 3 מלחמות. היו באים, רצו להוציא אותנו, לקחת אותנו למקלט. אז הייתי בוכה והייתי אומרת, לא, בא לי במלחמה, אני לא רוצה ללכת, לא יורדת. לא היה לך לי לדבר, וזה. גם לא היה מישהו יבוא יסביר לנו. הלך לסולד בונה שם, הוא עבד 22 שנים. אחר כך הוא הלך למילואים, מתי שחזר במילואים כבר לא קיבלו אותו. הוא בא, הלך למתכת ברת. שם נתנו לו ניקיון. אז נכנס לו ברזל בעין, קרא לו את העין. חודש היה בבית חולים, ובסוף העין הלך. עשו משפטים פה ושם, והעורך דין אמר, העורך דין שלהם, היה עם העורך דין שלנו, הוא אמר שהוא היה צריך ללבוש משקפי מגן. הוא לא לבש, הוא אשם. אבל מישהו לא אמר לו, מישהו לא נתן לו, מישהו לא הסביר לו שצריך לעשות את המשקפיים. יש לי 4 בנים ו5 בנות. הם גרים בירוחם, רק אחד לא. אחד גרה ביהוד. כן. זו השמחה שלי שכולם גרים פה. את יודעת איך הם טיפלו באבא שלהם? ומה הם אומרים על ירוחם? ברוך השם, יש לנו את הפרנסה שלהם, מבסוטים. זה ממתי שאנחנו באנו לארץ, עד עכשיו זה הבית כנסת היה קיים. חלק עזבו, חלק מתו, אין הרבה כבר בירוחם. אבל ברוך השם, יש מניין בבית כנסת. הילדים שלי לא עוזבים את הבית כנסת מהרגע. אומרים, זה הבית כנסת של אבא, אנחנו צריכים להמשיך ככה.
מה תברכי את ירוחם? מה אני אברך את ירוחם? שיהיה שלום בישראל. אלוהים ייתן שלום לישראל. שיהיו בריאים חיילים, נכדים שלי, ילדים שלי. שכולם יהיו בריאים. אמן. אמן.